זה הכל מהפאניקה, מזה שהיא תרסה אותו. שלום, בנות. אתם גרות פה בבניין? כשאני הייתי שם, זה היה לגמרי בקטע של עורך דין וקליינט. אתה עורך דין? כן. כנס לאוטו, אתה מחזיר אותי הביתה. מה קורה, פוקסי, אתה על סמים קשים? אני שוטר. איפה הבליינדד שלך? אני מסוים. אבל איך הגעתם? את באמת חדרנית במלון? תגידו לי, מה אתם חוקרים אותי? הלו. אנחנו לא נוכל להמשיך ולהיפגש. איב, I want to show you something. כמה כסף לך? זה אותו? 500 שקל. דפקת אותו? אולי קצת יותר. יודעת מי אני? יא קטרק! הבניין הזה זה משטרה! כבר תשקרת אותי וזה יתאמר רע! יש אנשים היום עושים סרטים כאילו לא יאומן, לא יאומן.